תמיד חשבתי שבגיל 30 אני סוף סוף אדע מה אני רוצה לעשות כשיהיה גדול. אתה לחוץ מהשופט רוזן? אני אמור להיות לחוץ מהשופט רוזן. או, יש לנו פה שושלת של חיפאים שלא יודעים לקשור עניבה. הלחץ הזה פתאום, מה? אמא שלי יושבת לנו להבריד אז אנחנו ישר רצים לטעימות. זה לא רק אמא שלך, הם עושים משהו, עושים אותו כמו שצריך. החלטנו כבר שמתחתנים. את יודעת מה את צריכה לעשות עכשיו? אולטימטום. או שאתה סוגר איתי עכשיו על מקום ותאריך, או שאנחנו עושים הפסקה. 3 חודשים. מה זה? מה הרסת פה? כל מה שצריך לשלושה חודשים. תגידי, מה זה? את לא נורמלית? חכה רגע, איך קוראים לך? דן. דן. אני מרב, נעים מאוד. איזה חמוד. חננה. הכי טוב, חננה. אתה יכול לצאת עם אחרות בזמן ההפסקה? פגשתי מישהי. נאון נאון, נשקנו. אתה רציני? אולי תחזור לתמר כבר, מה, אתה אוהב אותה, לא? מה עם תמר באמת? נראית אדיר. שינית משהו בשיער. שיניתי הרבה דברים. לא יודע. איך אפשר לדעת אם אתה באמת אוהב מישהי, או שאתה סתם חושק בה? אני מפסיק לחשוב עלייך. מה, אם בסוף ההפסקה תחזור אליה? אתה מדמיין חיים משותפים עם בחורה כזו. תפני גב, אל תסתובב עד שמתקרבת אליך. מאיפה באמת את השטות הזו? גם בעלי לא הסתכל עליי לפני החתונה. בבקשה. הבעיה שהוא לא הסתכל עליי גם אחרי. טוב, תכיר, זאת חלי של עמי, זאת חלי של מאיור, זאת חלי של עדנה, זה קובי של עמי, זה קובי של איציק, זה קובי של עדנה, וזאת חלי של איציק. צוחקת עליי, נכון? שלום, סונומה קאונטי, my name is Shai Lahav, and I'm the screenwriter from the movie And Then She Arrived, and the actual person behind the thrilling story. I'd like to invite you all to Sonoma County Israeli Film Festival on March 5th. Enjoy!